אנחנו מתחילים, יש לנו הרבה חומר היום, השם יעזור שנספיק את הכל. אני היום רוצה לדבר בעזרת השם על ליל הסדר. באמת אנחנו סמוכים וקרובים. אני לא יודע אם תרצו שבוע הבא ביום שלישי ערב ברכת חמץ שיעור או לא, תרצו אחרי זה נדבר, אבל אני, איך אומרים, חייבים לדבר את כל מה שאנחנו מדברים כל השנה, אמונה, אמונה, אמונה. הזמן שזה, הזמן העיקרי שזה, זה בליל הסדר. ובאמת זה שעת רצון גדולה, וזה זמן שצריכים לנצל אותו, ויש לו השפעה לכל השנה כולה. אני סתם רציתי להביא לכם מהכתוב, לא תגידו לי שאני מספר לכם סיפורים מספרים של אחרונים, ממש מאיתנה הקדוש יונתן בן עוזיאל. יש פסוק בפרשת תולדות, ויהי כזקן יצחק, ותכהנה עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. הזמן של הברכות, הוא קורא לו בנושא של הברכות, אני רוצה לברך אותך. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, אומר התרגום, שרון, ברוכים הבאים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אני עם שרון יש לי ידידות, מהיותי נער הייתי חברותה שלו. נער בגיל 20 כבר היינו חברותה. אז כתוב פה בתרגום יונתן בן עוזיאל, שימו לב מוריי ורבותיי, שימו לב אני קורא לכם, ואהבה קצב יצחק, אני מתרגם את הארמית, וכהן אנוי מלחמה. אז הוא אומר, וקרא את עשיו בנו הגדול ב14 בניסן, זה הזמן של ערב פסח, ואמר לו בני, הלילה דן, אלוהים משבחים למראה עלמא, העליונים משבחים לבורא עולם, ואוצרי תילין מתפתחים בה, ואוצרי השמיים פתוחות בו, ולכן זה הזמן עכשיו לבוא לתת הברכות. מה כתוב פה ביונתן בן עוזיאל? כתוב ביונתן בן עוזיאל, שהיה תנא קדוש, שעשיו, יצחק קורא לעשיו ואומר לו, בוא קח את הברכות, בוא, יש לי את הברכות, כל השפע של העולם הזה, אבל מתי הזמן? מתי הזמן? אומר יונתן בן עוזיאל בי"ד בניסן. י"ד בניסן כבר אז, עוד לפני יציאת מצרים, תכף נדבר על זה, היה זמן מסוגל לשפע גדול לעם ישראל. כמו שכתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, אוצרי השמיים פתוחות פה. כן, מוריי ורבותיי? אז אם כן, אנחנו רואים מה הגודל של הזמן. סתם, אתם יודעים מה זה חודש ניסן, אנחנו עכשיו נמצאים בחודש ניסן, כתוב בגמרא, בניסן נגאלו, ובניסן עתידים להיגאל. ניסן זה כולנו יודעים, שניסן זה מלשון ניסים, כן? מה השורש של ניסן? נס. נס על שם הניסים שהיו לעם ישראל. כמו שאמרנו פה לפני כמה שבועות, הגמרא אומרת, במסכת תענית, משנכנס אדר מרבים בשמחה, אומר רש"י, למה? לא רק בגלל פורים, משנכנס אדר מרבים בשמחה, בוקר טוב, משנכנס אדר מרבים בשמחה, אומר רש"י, בגלל שבאו ימי פורים וימי פסח. זאת אומרת, פורים ופסח, זה הולך ביחד. פורים יש לו קשר לפסח, מוריי ורבותיי. פורים ופסח הולך ביחד, בין פורים לפסח. שאלת שמחים, זה לא שמחים. זה זמן שניסים לעם ישראל. אז למה קראו לניסן, ניסן, שהיו קוראים לו נס? מה זה השם ניסן? מה זה נס? היה נס, מה זה ניסן? אני רוצה להסביר לכם הסבר על פי הגמרא. הגמרא אומרת, אתם יודעים, יש פסוק בתורה, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, מוריי ורבותיי, עזוב תעזוב עמו. אתם חושבים שזה נאמר רק בחמור? לא. אדם רואה מישהו תקוע באמצע הדרך עם האוטו, יאללה ממשיך, נותן גז. פספס מצוות עשה מהתורה, אני אומר את זה גם לעצמי. פספס מצוות עשה מהתורה. יש לך עכשיו יהודי עומד בצד הדרך, כמובן בלי להסתכן, וצריך להבין את הגדר, יש זמן, אין זמן, תמיד אין זמן. אבל יש מצוות עשה מהתורה, שאם יהודי נתקע, יש מצווה מהתורה לעצור
ולעזור לו. פעם זה היה עם חמור, היום זה עם אוטו, כן? אני אומר לכם, אני חזרתי ממירון בקיץ, באב, לא אשכח את זה. יש לי את ההונדה שלי, זה אוטו קצת זולל, כן? המחיר שלו היה יותר זול כי הוא זולל, אבל יצאתי ממירון ועשיתי חשבון, אין לי זמן עכשיו למלא דלק. בדרך אני אמלא דלק, בדרך אני אמלא. ואני יורד ממירון לכיוון כביש 65, בעלייה הראשונה בכביש 65, טרח, האוטו נעצר. אין, לא רוצה לנסוע, אין דלק. הייתי שם עם הבת שלי, עם הילדים שלה והחתן שלי, היינו תקועים שעה וחצי, ידידים, לא עוזר, 12 בלילה. אז זה ששתי נערים צדיקים, באמת לא שומרים תורה ומצוות. עצרו לי, לקחו אותי לתחנת דלק. קימו מצוות עשה מהתורה. אומרת הגמרא, שימו לב את הגמרא, רובץ, אומרת הגמרא, אם הוא רובץ, יש מצווה לעזור לו. אבל אם הוא רבצן, מה זה רבצן? שהוא כל הזמן, החמור הזה הוא בעייתי, והבן אדם לא שם הלב ולקח אותו, רובץ ולא רבצן. רבצן, מה זה רבצן? שהוא כל הזמן רובץ. הוא באופן קבוע. אומרת הגמרא שמה, אתה חזרת לבן אדם פעם אחת, פעמיים, צריך לקום על הרגליים. אומרים המפרשים, זה חודש ניסן, זה לשון ניסן. אם זה נס חד פעמי, אז זה נס, קוראים לזה נס. אבל אם זה מסוגל כל הזמן לניסים, אז לכן זה נקרא ניסן. הבנו למה קוראים לזה ניסן. הרווחנו היום את השורש של המילה ניסן, זמן שמסוגל ניסים. כמו רובץ ולא רבצן, נס ניסן. עכשיו, בכל הדורות, עם ישראל זכה לניסים ונפלאות בלילה הזה. הבאנו עכשיו את הברכות, אבל כתוב במדרש שאברהם אבינו שרדף אחרי 5 המלכים במלחמת של סדום ועמורה, וניצח אותם באותו לילה, בלילה הזה, כך כתוב בתורה, איזה לילה? הלילה זה ליל ט"ו וניסן. יעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, בחלום שהוא הולך ללבן ואומר לו, אל תדאג, ט"ו בניסן. הברכות, ט"ו בניסן. גאולת עם ישראל, ט"ו בניסן. אומר המדרש, התקתי לכם לשון של מדרש, אומר המדרש, אלוקיהם של אומה זו עסוק להיות עושה להם ניסים ונפלאות בלילה הזה. זאת אומרת, אז זה זמן מסוגל. כתוב בפסוק, ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. בוקר טוב. בוקר טוב. ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. אומרים המפרשים, מה זה ביום ההוא? אומר הקדושת לוי, רב לוי יצחק מברדיצ'וב, שימו לב מוריי ורבותיי, ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. אומר, כתוב שהגאולה ביום ההוא, מה זה ביום ההוא? ביום ההוא הפירוש שלא כמו שהעולם חושב, ביום ההוא. היום ההוא הוא היום המסוגל, יש משהו ביום שהקדוש ברוך הוא בזכות היום, בכוח הקדושה והעניין של היום, בכוח הקדושה והעניין של היום, הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל. שימו לב על מלכם ונחשב נקודה עמוקה, זה לא כמו שאנחנו רגילים לחשוב, שיש משהו ביום הזה של פסח, מכוח מה שהיה לפני 2000 שנה, גאולת מצרים, 4000 שנה יותר נכון, אז לכן היום הזה קיבל קדושה, ומכוח זה אנחנו חוגגים כל שנה את חג הפסח, לא, לא, לא. כל גאולת מצרים הייתה מכוח מה? מכוח היום. אז יש משהו ביום. סתם, כשאנחנו מגיעים ליום, אנחנו צריכים לדעת לאן אנחנו מגיעים. שאל אותנו לא סתם ביום הזה, אתה אומר. כן, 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 כן. יש משהו ביום, זה מה שאני ממשיך את מה שאני אומר. זה המהלך שאני ממשיך להגיד. או, ניר, ברוכים הבאים. באמת, עכשיו השיעור התחיל לרוץ. אז לכן מוריי ורבותיי, לכן מוריי ורבותיי, זה היום הזה מסוגל, ולכן אומרים, בסדר שלפני ההגדה אומרים קדש ורחץ. אז ראיתי שבספרים כתוב, בדרך כלל לפני שבן אדם עושה קדש, בן אדם מתקדש, קדש זה לשון קדושה, צריך לעשות את הרוחץ לפני כן. אדם חייב ליטול ידיים לפני התפילה, אתם יודעים, זה הלכה בשולחן ערוך. ידעתם שהאדם חייב ליטול ידיים, גם אם הוא לא היה בשירותים. אדם ניגש עכשיו למנחה,
לפי הרמב"ם זה אפילו צריך לברך על הנטילה הזו. אדם עכשיו יצא מכל העיסוקים, בא להתפלל מנחה, צריך ליטול ידיים. תדעו הלכה, תוך כדי אני אומר לכם הלכות. בלי ברכה. הרמב"ם אומר ברכה, אנחנו לא פוסקים ככה. אדם בא עכשיו להתפלל שחרית. תיגש, תיטול ידיים. לא משנה. גם נטלת מהשינה כשקמת, עכשיו היית שעה שלמה עסוק, לקחת את הילדים, הלכת לסופרמרקט, כן? עכשיו אתה ניגש להתפלל שחרית, תיטול ידיים. אתה ניגש להתפלל ערבית, תיטול ידיים. אז זה הלכה. אז בדרך כלל רוחצים לפני הקדושה. אבל בליל הסדר אומרים קדש ורחץ. למה? כי כל יהודי, באיזה מצב שהוא נמצא? לא משנה איפה אתה נמצא, באיזה עניין, איפה הראש שלך נמצא, איפה אתה, איפה הרוח, לא משנה, בליל הסדר בורא עולם רוצה את כולנו. רוצה את כולנו ליד השולחן. לכן לא מקדימים את הרחיצה לקדש, אלא דבר ראשון קדש. וכתוב בזוהר הקדוש, אני עכשיו הקראתי לכם פשט, בזוהר הקדוש כתוב שהשפע של כל השנה הוא טמון בסוד של ליל הסדר. אם בן אדם יעשה ליל הסדר כמו שצריך, בעזרת השם פתחו לו שערי שמיים. ולכן צריך לדעת לנצל, לכאן אנחנו מגיעים. אני רוצה עכשיו להיכנס להלכות של ליל הסדר, סתם יש פה הלכה מאוד מאוד מעניינת בנושא של ליל הסדר, אולי דיברנו על זה, אולי לא. קודם כל תדעו, כתוב בשולחן ערוך, וזה גמרא, סימן תפ"א, חייב אדם לעסוק בהלכות הפסח וביציאת מצרים, ולספר בניסים ונפלאות שעשה הקדוש ברוך הוא לאבותינו, עד שתחטפנו שינה. יש עניין גדול, המצווה המיוחדת בלילה הזה, לספר ביציאת מצרים. זה, איך אומרים, יש הרבה מצוות בלילה הזה, יש מצווה של מצה, יש מצווה של מרור, מצוות מהתורה, מצה, מרור, אבל המצווה המיוחדת של הלילה הזה, לספר בניסים והנפלאות, שעשה הקדוש ברוך הוא לאבותינו, עד שתחטפנו שינה. למה? מה הנושא? אנחנו כל הזמן דיברנו על זה, בכל חומש שמות שהיינו פה, אז כתוב, הבאנו אז את הפסוק, סתם, להבין את העניין, מה העניין שספר? מה זה היה? מה זה קשור יציאת מצרים? היה יציאת מצרים, מה זה נוגע לנו היום? תשאלו אותי. היה יציאת מצרים. אז אומר הפסוק, שימו לב מוריי ורבותיי, שהוא אומר את הארבע, קודם כל אתם יודעים שיש לנו הרבה ארבע בליל הסדר. 4 לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי ודיברנו על זה. 4 כוסות, 4 בנים ו4 שאלות. 4, סרט של 4, זה נושא בפני עצמו, אבל שימו לב שהתורה מביאה את 4 לשונות, אז כתוב ככה, גם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, לכן אמרו בני ישראל אני השם, והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, והצלתי אתכם מעבודותיו, וגאלתי אתכם, ולקחתי אתכם לנעם, והייתי לכם לאלוהים, וידעתם, כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מארץ מתחת צבאות מצרים. מה המטרה? מה המטרה של 4 לשונות של גאולה? המטרה, וידעתם, כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מארץ מצרים. המטרה של כל הלשונות להביא, שאנחנו נדע, שאנחנו נחיה את העניין של יציאת מצרים. מה העניין בזה? אומר הרמב"ן, ודיברנו על זה כמה פעמים, היה ראוי להביא את לשונו. אומר הרמב"ן, מיציאת מצרים, זה איך אומרים, המקרה המיוחד, אתה לומד על ההנהגה של השם יתברך כולה. מן הניסים הגדולים והמפורסמים, אתה לומד על הניסים הנסתרים. ללמד אותך, אומר הרמב"ן פה בפרשת בו, אחרי כל העניין של המכות. הרי ראינו במכת דם שהמים זה לא מים, יש אור, רואים שהמים זה לא מים, ורואים שהאור זה לא אור, פתאום יש חושך, ורואים שהבהמות שהיו עד היום בסדר פתאום מתות, והחיות פתאום שהיו ביער פתאום מגיעות. ללמד לך שאין מושג שנקרא טבע. כל הנושא של הבריאה אין טבע ומנהגו של עולם, אלא הכל בגזרת עליון. הכל ניסים, יציאת מצרים בא להכניס לנו לחיים, לשנות לנו את הדיסקט. אין מהלך טבעי, אין. מה שאנחנו רואים טבע זה לא מובן. כל מה שאנחנו רואים זה נס. ובפרט עכשיו, בחודשים האלה, שצריך להיות עיוור, כדי לא לצעוק ולהגיד בורא עולם, איזה ניסים, איזה נפלאות. הבאתי לכם לפני כמה שבועות, אתם יודעים, כתוב בגמרא, שחזקיהו המלך, שהוא זכה להקים מולה של תורה, בזמן שלו לא היה תינוק ותינוקת.
מדן, אפילו תינוקת, כך כתוב בגמרא, מדן ועד באר שבע, שלא היו בקיאים אפילו בהלכות טומאה וטהרה, שזה הלכות קשות מאוד, הלכות נידה. למדנו נידה בכולל, הלכנו להיבחן, נידה זה דברים מאוד מאוד מסובכים, לחשבן את הווסתות, מה זה וסת, כמה החשבון של הימים, מתי זה אמור להשפיע, דבר מורכב, והיו בקיאים בכל זה. אומרת הגמרא, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו המלך, מלך המשיח. מה זה מלך המשיח? יגאל את עם ישראל, זכויות אדירות. אומרת הגמרא, מדוע הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא עושה אותו מלך המשיח. מדוע? אומר הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי נס לחזקיהו המלך. מוריי ורבותיי, מה היה הנס של חזקיהו המלך? סנחריב, זה גם היה בליל הסדר, לא הזכרנו את זה ברשימה. סנחריב הגיע, אומרת הגמרא, הגמרא בסנהדרין, הגמרא בסנהדרין אומרת סנחריב הגיע עם 180,000 ראשי גייסות. מה זה 180,000 ראשי גייסות? 180,000 מפקדים של גדודים. כמה חיילים? מיליונים. לצור על ירושלים. הם עמדו על החומות, וחזקיהו אמר, אני לא דואג, יש לי את הכוח של התורה. והקדוש ברוך הוא שלח את מלאך המוות, ובלילה אחד מיליונים מתים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מצפה מחזקיה שמגיע בבוקר, הוא רואה את הניסים, שיגיד שירה, שיגיד תודה, יעשה שירה לקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו אומרים שירת הים, שיעשה תודה, תראה איזה ניסים עשיתי לך, תגיד תודה, תכיר בחסדים של הבורא יתברך. חזקיהו המלך פספס, שכח, היה עסוק בתורה. אומרת הגמרא, כיוון שחזקיהו המלך פספס, אומר הקדוש ברוך הוא, אני גונז מאיתו את הנושא של מלך המשיח. מהגמרא הזו נוראות רואים, שמי שהקדוש ברוך הוא עושה לו נס, יש לו תביעה גדולה לבוא ולהודות, וכתוב בהלכה אפילו ברבים, להודות על החסדים של הבורא יתברך. השם יתברך עושה איתנו ניסים. מה, צריך להיות, מישהו, אמר לי מישהו, עכשיו הגעתי לשיעור, אמר פה מישהו, אם היה מישהו אומר לך לפני שנתיים, שזה הולך להיות, היינו אומרים לך, אתה משוגע, מה זה, ככה יהיה? איך זה ייתכן? איך זה ייתכן? והשם יתברך עושה לנו את הכל, והרבה על ידי אחרים בכלל, לא על ידינו. איזה ניסים, איזה נפלאות, איזה חסדים, איזה דברים עצומים. אז יש חיבה לקדוש ברוך הוא עלינו, אז אנחנו חייבים להודות לו. אז כתוב, אז זה הנושא שיספר ביציאת מצרים. יספר ביציאת מצרים הנושא וידעתם, כי כמו שאומר לך הרמב"ן, שיכנס לך לראש, ולראש של הילדים, ולראש של הדורות הבאים, אין כזה טבע, יש השגחה פרטית, תחיה השגחה, מה שאנחנו מדברים כל השנה, אדם שחי אמונה אחרי השגחה, החיים שלו אחרת, ואני מדבר על עצמי, אם חיים אמונה עד הסוף, אז אתה לא כועס, אתה יותר שמח, אתה חי יותר טוב, אתה רואה את ההשגחה של השם יתברך יום ביום, אבל אם אדם הוא עיוור, אז החיים שלו מרים. אז כתוב בהלכה, יש מצווה מיוחדת מהתורה, זה מצווה מהתורה, לספר ביציאת מצרים, וברוך השם הדור הזה, אח שרדרה, יש אגדות כל כך יפות, ויש כל כך הרבה מדרשים, אדם צריך ללכת, לקחת, להכין את עצמו, לעשות את זה טוב. עכשיו אני רוצה לקרוא לכם עוד הלכה בשולחן ערוך שקשורה לזה, כתוב בשולחן ערוך ככה, על פי דברי הגמרא, זה לא חידוש של השולחן ערוך, זה כתוב כבר בגמרא בפסחים, מוזגים לו מיד כוס שני, כדי שישאלו התינוקות. למה שותים כוס שני קודם הסעודה? יש כל מיני עניינים כדי לעורר שאלה. המצווה של סיפור יציאת מצרים זה לא רק לספר, זה הכל בדרך שאלה ותשובה. שימו לב שולחן ערוך, אם אין חוכמה בבן, אביו מלמדו. אם אין לו בן, אין לו בן. גם בא טוב, כן? זה לא כתוב פה, אבל כאן כתוב אין לו בן, אשתו שואלתו. ואם לאו, הוא שואל את עצמו, ואפילו תלמידי חכמים שואלים זה לזה, מה נשתנה? אני שואל אתכם, רבותיי, מה העניין? מה העניין לשאול? מה הוא יודע את התשובה? מה העניין לשאול? מה העניין בדרך שאלה ותשובה? אמרת לנו סיפור יציאת מצרים, אוקיי. למה סיפור יציאת מצרים? כדי להחדיר וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. אבל למה צריך בדרך שאלה ותשובה עד כדי כך שכתוב, אם יש לו בן, הבן שואל, אם אין לו בן, אשתו שואלתו, אם אין לו אישה, הוא שואל את עצמו. בן אדם נמצא לבד עכשיו, הוא צריך לשאול את עצמו, מה העניין של השאלה הזו? מה העניין של השאלה הזו? אז
אז הפירוש הוא כזה, הרי אנחנו אמרנו שכל הנושא של ליל הסדר, הנושא של ליל הסדר זה להחדיר את האמונה, ובאמת סתם, במאמר מוסגר, הרי יש, עכשיו לא זכינו לקורבן פסח, אבל בזמן שהיה קורבן פסח, יש כמה הלכות בתורה של קורבן פסח, הנה ביום הולדת של אייל, בי"ד ניסן מקריבים קורבן פסח, אז יש שם כמה הלכות, התורה אומרת, שא תמים זכר בן שנה, בבית אחד יאכל, ועצם לא תשברו בו, אסור לשבור עצם של קורבן פסח, הכל צריך להיות שלם. אז ראיתי בראשונים, אני אומר לכם ראשונים, מה הנושא של כל ההלכות האלה? אנחנו צריכים להבין, זה לא גזירת הכתוב. אומרים הראשונים, כיוון שליל הסדר בא להגיד השגחה שהקדוש ברוך הוא אחד, אז לכן כל ההלכות של קורבן פסח הם אחד. זכר בן שנה, אם הוא בן שנה ויומיים, לא מועיל, צריך למצוא שיהיה בן שנה. כן, היו הולכים מחפשים כבשים בני שנה, אחד. בבית אחד יאכל ולא אוכלים אותו בשתי בתים. ועצם לא תשברו בו כדי שלא ייראה שתיים. הכל אחד, להכניס לך חזק לראש, בורא עולם אחד. מה הפיוטים שאומרים בסוף ליל הסדר? אחד אלוקינו, בשמיים, אחד מי יודע, אחד אני יודע, ועוד פעם חוזרים, 2, 3, 4, 5, 6, ותמיד חוזרים אחד. למה כל דבר בסוף, ביהדות כל דבר בסוף, כל הולך אחר החיתום. מה יוצא לך מכל הליל הסדר? הפיוט הזה, אחד אלוקינו, בשמיים ובארץ, תכניס לראש. אתם מכירים את הפיוט חד גדיא? עיינתם פה פעם בחד גדיא? זה נראה סיפור בדיה כזה מעניין, הגדי היה הגדי, באה החתולה ואכלה את הגדי, בא הכלב, מתרגם לכם את זה מארמית, כן, כל אחד איך שהוא שר את זה, ובא הכלב ואכל את החתול, ובא המקל והכה את הכלב, ובא האש ושרפה את המקל, ובא המים וחיבתה את האש, ובא האדם ושתה את המים, ובא מלאך המוות והרג את האדם, ובא הקדוש ברוך הוא ושחט את מלאך המוות. זה הפיוט במהירות. מה זה בא להגיד לנו? מה זה קשור ליל הסדר? זה בא להגיד לך, אתה חי פה בעולם נסתר. אתה צריך להגיד את זה לילדים, זה משהו עצום מה שאני אומר לכם. זה על דרך הפשט, על דרך הסוד יש בזה עוד הרבה דברים. אבל על דרך הפשט, אני אומר לכם דבר מדהים, אם חיים ככה, אתה רגוע. אנחנו חיים כאן בעולם של הסתר פנים. אנחנו לא רואים כלום. אדם, אתם במיוחד מתעסקים במשחק, אבל גם אני רואה את זה, גם אני לא מתעסק במשחק, רואה את זה. פלוני לקח לי, הוא גנב לי, הוא ממש לקח לי, הוא לא הגון, הוא עשה דבר לא הגון, אדם כועס, כואב לו, זה הדם שלי, אני עבדתי על זה. אומר לו, הפיוט חד גדיא, אל תדאג, אתה יכול לשבת בשקט, מה שלקחו, מי שלקח, ייקחו ממנו. וזה הפיוט שחד גדיא אומר, החתול הלך אכל תגדי, לא מגיע לגדי לאכל על ידי החתול. אל תדאג, הגיע יומו של החתול, בורא עולם לא ישאיר אותו נקי. מה? מה יוצא לגדי מזה? זו שאלה יפה. נכון, אבל הוא, נכון, הגדי נאכל, כנראה היה חשבונות גם עם הגדי. צריך לדעת שגם הגדי הוא לא נאכל סתם. כנראה יש חשבון שמיים גם איתו, אבל דבר, אתה שואלת שאלה יפה, אבל בעצם הפיוט הזה בא להגיד לך, תדע לך דבר אחד, יוצא או לא יוצא, אין אדם שלוקח דבר שלו. אדם עשה דבר שלא נכון, זה לא יישאר אצלו. זה לא יישאר אצלו. אם זה יחזור לאותו אחד, כן, בממון זה חוזר. בממון זה חוזר, או אליך או להורשך, זה חוזר. אין כזה דבר בעולם שלנו, וזה הפיוטים האלה. אז מה העניין של שואל את עצמו? נחזור לשאלה שאמרנו. גם עוד דבר שאני רוצה לשאול אתכם, אולי לפני השאלה הבאה, אני רוצה להיכנס לשאלות של הבן של החכם והרשע. הביאור הוא, גם אנחנו עושים הרבה המחשה בליל הסדר, מצה זו, יש עניין להסגיד, מרור זה. יש שתי סוגי העברת מידע, מוריי ורבותיי. יש אדם שמעביר אינפורמציה, אדם עושה שיעור במתמטיקה, אז הוא מעביר אינפורמציה. המשוואה הזו זה כך וכך, התרגיל הזה זה כך וכך. אדם לומד אנגלית, פעם ניסיתי ללמוד אנגלית, אז אדם הולך לשיעור אנגלית, ואומרים לו, זו אות גדולה,
וזו עוד קטנה, וזה ככה, ובמשפט זה אינפורמציה. יש מידע אינפורמציה, אבל יש מידע שאתה מעביר בצורה של חוויה, שהבן אדם נהנה, שהבן אדם חי את הדבר, אתה לא מעביר לו רק מידע, בשנת 1976 היה כך וכך, ובשנת 1048, חוויה, אומר לך בעל ההגדה, תעביר את כל המידע של יציאת מצרים בדרך של חוויה, דרך של חוויה נכנסת לבן אדם הרבה יותר, אתם יודעים, ראיתי מחקר, כמה מספרי טלפון אדם זוכר? 10, 20, לא יודע, אני לא יודע אם 20, כמה שירים בן אדם יודע? יכול לדעת אפילו 1000 שירים, מה ההבדל בין שירים למספרי טלפון? מספרי טלפון זה מידע, אינפורמציה, אינפורמציה יש לו גבול, נגמר, 5, 10 מספרים, הוא יודע של אבא שלו, של אמא שלו, של אח שלו, של האנשים שהוא מתקשר אליהם קבוע, נגמר, אבל חוויה, שיר זה חוויה, חוויה, בן אדם לא שוכח, אז זה העניין של הסיפור יציאת מצרים בדרך שאלה ותשובה, מוריי ורבותיי, שאלנו שאלה, מה הנושא? ספר יציאת מצרים, מה זה משנה איך אתה מספר? תתחיל את המקור, תספר כל מכה על הניסים שלה, על ההשגחה הפרטית שהיה באותו מכה, מה זה יציאת מצרים, ויציאת מצרים כתוב בזוהר שזה האבא והאמא של כל הגלויות, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה נס ביציאת מצרים, ככה גם לעתיד לבוא ועוד יותר כתוב. אתם יודעים שהגאולה העתידה תהיה פי 2 יותר, כתוב בזוהר הקדוש יותר מיציאת מצרים, והסברנו את זה למה. אומר הזוהר כי ביציאת מצרים עם ישראל עדיין לא היה ראוי, ויעבור עליך והערך מתבוססת בדמייך, מה זה דמייך? עם ישראל לא היה לו זכות, לא היה לו כלום, היו בתוך טומאת מצרים, כל הניסים הגיעו מלמעלה, מבורא העולם. לעתיד לבוא אומר הזוהר הקדוש, יש לנו את הזכות של התורה, אנשים באים לשיעור תורה, אנשים דבוקים בתורה, יש להם את הכוח של התורה. אז אומר הזוהר הקדוש, הגאולה העתידה תהיה, כי לא כתוב בפסוק ביחזקאל, הזוהר אומר את זה בפסוק ביחזקאל, כי לא בחיפזון תלכו, ולא במנוסה תלכו, כי אם בקומה זקופה, תלכו אני השם את אלוקיכם. בערך זה הפשוט. מה אומר הפסוק? יציאת מצרים הייתה צריכה להיות בחיפזון, יצאו מהר, לא הספיק בצקם להחמיץ, עד היום יש לנו כל כך הרבה הלכות עם המצה, כמה הידורים יש במצה, באמת מצה זה דבר שצריך לבדוק טוב את הכשרות שלו, כי מצה ברגע זה יכול להחמיץ, אם אתה לא קונה מצה טובה, אז הדבר שהכי יכול להיות בו חמץ, בנושא של המצה, חוץ ממה שכל הבן אדם צריך להיות ער לכל הנושא של החמץ, אם אנחנו מדברים, לשים לב, יש לי פה ויסקי, יש לי פה דברים, עדיף להוציא מהבית, לא למכור אפילו, עדיף להוציא, חמץ גמור, להוציא מהבית, ככה כתוב בפוסקים, מועיל מחירה, אוקיי, אם אתה מייחד מקום ונועל אותו, מועיל מחירה, צריך לעשות את המחירה כדת וכדין, לרשום את זה בפינה הזו, לעשות קניין, זה לא להיכשל, אנשים צריכים לדעת, ואם אדם יכול להיעדר, להתרחק מכל מיני מאכלים, אפילו שיש כל מיני כשרויות, יש היום מה שלא היה בדור שלי, פתאום יש לך לחמניות כשרות לפסח, תחילה, כשבוע אחד תאכל מצות, לחמניות כשרות לפסח, ברגע אחד, אם לא מבדילים, אי אפשר להיכשל ולא יודע מה, שהיה במקפיא בסופר, בר מנן, כרת, סיפר לי הרב גדעון בן משה, הוא יש לו בית הוראה, פה בגבעה צרפתית, אולי גם בארנוף, הוא אומר שהיה בא אליו איזו אישה בפסח, ולילדים שלה יש ביסלי, ביד ביסלי זה חמץ גמור, מה זה ביסלי? הוא אומר, כשר לפסח הרב, זה כשר לפסח, תני לי לראות, עבר חטיף אחרי חטיף, הוא אומר, 4 חטיפים היו באמת כשרים לפסח, 2 התערבב לה בשקית מפורים, ביסלי חמץ, אז בפסח לא אוכלים ביסלי, בפסח תאכלו, צ'יפס, לא יודע מה, דברים שהם באמת אין בהם חשש, שזה לא אותו שם, שזה לא אותו עניין, יש זהירות, הזוהר הקדוש מבטיח, מי שנזהר מחמץ כל השנה, מובטח לו שישלים שנתו, מובטח לו שיהיה לו שנה טובה, הזוהר הקדוש קורא למצה, נעמה דעזבתה, לחם של רפואה, לחם של אמונה, נעמה דמאמנותה, אתה מכניס את האמונה לתוך הלב שלך, אז אתה זוכה גם לרפואה, אבל אדם צריך להיזהר, זה אנחנו מדברים במאמר מוסגר, מה אני עושה, מה אני משאיר בבית, מה אני מכניס בבית, לחמניות, אם הוא יכול להסתדר בלי לחמניות, אשריו, לא אוכל לחמניות, לא אוכל פיתות כשרות לפסח, יש מצות, אתם יודעים, המצות של הספרדים, מי שרוצה אפשר לקנות בבית ישראל, יש מאפייה של משפחת שרבני,
שם ברחוב הזה בעלייה, הם מוכרים מצות כמו לאפות. אבל זה קשר לפסח המהדרין. אתם יודעים מה אני מתכוון? זה ממש, אתה קונה את זה טרי, חם, זה מצוין. אני קונה את זה לליל הסדר לקזטות. אני שם את זה על הפלטה, יש לזה טעם מצוין. המצות של האשכנזים היו מהדרים לעשות מצות דקות, זה הרבה יותר קשה, אבל המצות האלה יותר טובות. אז זה אדם יכול לקחת. ואני רציתי להתבונן איתכם, יש לנו בהגדה את הבן החכם והבן הרשע, הבן החכם והבן הרשע, ותם ושאינו יודע לשאול. אז יש שאלה ידועה, מה החכם שואל? מה העדות החוקים והמשפטיים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? אף אתה אמור לו, מה אני עונה לו? אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. והרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? ולפי שיוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. מה אתה צריך לעשות לרשע? הקהה את שיניו. זה כתוב בהגדה. אחרי כולם שואלים, יש לכם לדבר תורה בהגדה, מה ההבדל בין החכם לרשע? וזה אתה קורא חכם צדיק, וזה אתה קורא רשע. זה אמר, זה שאל, מה העדות והחוקים והמשפטים, אשר ציווה השם אלוקינו אתכם, אתכם, הוא גם אמר אתכם, והרשע מה שאל, מה העבודה הזאת לכם? אז זה אמר לכם, זה אמר אתכם. למה בחכם אתה משבח אותו? צריך להבין מה אתה עונה לו, מה הקשר להלכה שהם מפטירים אחר הפסח אפיקומן. קודם כל, מה ההלכה הזו? מה זה ההלכה שהם מפטירים אחר הפסח אפיקומן? אתם יודעים מה הפירוש? אחרי שבן אדם אכל את הכזית מצה האחרונה, אני אומר לכם עכשיו ההלכה, צריך להקפיד עליה. אכלת את הכזית של האפיקומן, אסור לך עכשיו, בא לך איזה עוגה, איזה אשתך הכינה איזה עוגה טובה עם קוקוס, ככה, לכבוד הפסח, אתה רוצה עכשיו לאכול איזה עוגה עם כוס קפה. אסור לך, הלכה בשולחן ערוך. אתה צריך ללכת לישון עם הטעם של המצה בפה. אתה רוצה לשתות מים? אוקיי. הרב עובדיה מתיר גם כוס תה, אבל לא דברים מעבר. אדם רוצה לאכול עוגות או כל מיני דברים, נגמר. אתה רוצה לאכול עוגות? אוקיי, אתה יכול לעשות את זה בשולחן עורך. גמרת את העניין של האפיקומן, אתה הולך לישון עם הטעם המצה בפה. זה מפתיע לך. אז עוד שאלה. החכם שואל מה העדות החוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? מה עונים לו, אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן? הוא בא לשאול מה כל העניינים של ליל הסדר, מה אתה עונה לו? מה זה קשור התשובה לשאלה? מה בעל ההגדה בא להגיד? רבותיי, בעל ההגדה זה לא ראשונים, זה תנאים. תנאים חיברו את ההגדה של פסח. זה לא, אנחנו צריכים להבין. ועוד מה ההבדל בין החכם לרשע? לזה אתה קורא חכם, לזה אתה קורא רשע. יש שם הרבה אנשים, אני הולך ברחוב, לא בביתר. אני בשדה תעופה, שם הלבבות נפתחים. בוא נגיד דוגמה. זהו, אתה כבר לא עולה על המטוס. יש בן אדם שאני רואה שואל אותי שאלות, אני מרגיש, מה, זה בן אדם שרוצה באמת לדעת. נסעתי עכשיו בסוף החורף מפה לאדיס אבבה, בדרך לברזיל. ישבו לידי 2, שהם נציגים של חברת טרה, שהיו בדרך לדרום אפריקה, קנו שם איזו חברה לייצר חלב. כל הדרך שאלו אותי שאלות, הרגשתי שהם מתעניינים, רוצים לדעת, אבל יש לפעמים שבן אדם שואל שאלה, ואתה מרגיש שזה לא שאלה. הוא רוצה עכשיו, הוא מחכה פה בסיבוב, ודאי שהוא תקשורת, זה שאלה של לקנטר, זה לא, אז זה שאלה של חכם, יש שאלה של רשע. איך אתה יודע להבחין? שימו לב מוריי ורבותיי, אפתח לכם את הפסוקים. מהפסוקים עצמם, אני הולך עכשיו להביא אתכם לפסוקים עצמם. שימו לב. שימו לב בשאלה של הבן הרשע, מה כתוב בתורה. והיה כי אומרו, אני מצטט מהתורה, הרי בתורה עצמה כבר כתוב 4 בנים, זה לא בא להגדה, בתורה כתוב, שימו לב בשאלה של הבן הרשע, פרשת בו, פרק י"ב פסוק ו', ואני אומר לכם, יסוד לכל החיים. והיה כי אומרו עליכם בנכם, מה העבודה הזאת לכם? זה הבן הרשע. ואמרתם, זבח פסח הוא להשם. בואו נראה, יאמרו, זה הלשון. פתחתי את השאלה של הבן החכם, איך כתוב בפסוק? כי שלך בנך מחר לאמור, מה העדות החוקים והמשפטים, אשר ציווה השם אלוקינו אתכם, שזו השאלה של הבן החכם,
ואמרת לבנך, פה אני כבר מפתיע, פה אני כבר מתחיל לפרט, עבדים היינו לפרעה במצרים וחוץ וכו' וכו'. כאן לא כתוב אין מפתיעים. מה ההבדל בנוסח? בבן החכם כתוב, כי ישאלך. הוא מעניין אותו לדעת, אתה רואה שאלה כנה, תגיד לי, מה ההלכה אומרת על זה? תגיד לי, מה עושים אצלכם ככה? מה זה תפילת שחרית? מה זה שבת? מה זה דאורייתא? מה זה דרבנן? אותו זוג שהיו לידי, כל הזמן שאלו אותי, מה זה דאורייתא? מה זה דרבנן? איפה אני פוגע באיסור תורה? איפה אני לא פוגע באיסור תורה? איך עושים אצלכם שידוכים? שאלות וכנות, כי ישאלך, זה הבן החכם. אצל הבן הרשע, מה כתוב? והיה כי יאמרו, הוא לא שואל, מוריי ורבותיי, הוא אומר, השאלה פה זה לא שאלה, זה אמירה. אתם יודעים, היה פעם בא אחד, אספר לכם סיפור, שעכשיו עולה לי בראש מאוד יפה. היה גאון ישראל, שהיום כל עולם הישיבות הולך בדרך הלימוד שלו, עולם הישיבות הליטאי, האשכנזי. קראו לו רבי חיים הלוי מבריסק, בן אדם שחי לפני 100 שנה. הוא חיבר כמה ספרים, ויש לו שיטת לימוד מאוד ייחודית, בעיון, ואז התחילה ההשכלה, וההשכלה הייתה נוראה, במדינות אירופה הייתה ירידה נוראה מהדת, לא היה פשוט. אז הגיע אליו פעם איזה תלמיד מהישיבה, שהיה בעבר בישיבה, ואמר לו, הרב, כן, בבקשה, אמר לו, יש לי שאלות באמונה, אני רוצה לשאול אותך שאלות באמונה, יש לי דברים שמציקים לי באמונה, יש לי כל מיני שאלות, אתה יכול לענות לי בבקשה? אז אמר לו הרב חיים הלוי, אמר לו כזה דבר, אני רוצה לשאול אותך, מתי התעוררו אצלך השאלות באמונה? מתי זה התחיל השאלות האלה? האם לפני שהתפקרת ואכלת נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, וחיללת שבת ועשית חס ושלום עוד כמה עבירות טובות, או השאלות האלה התחילו אחרי? האם השאלות האלה התחילו שהיית כבר יושב פה לידי בספסל בישיבה, או שהתחילו אחרי העבירות שעשית? תחשוב טוב עכשיו ותגיד לי, אני מחכה. אז אמר לו אותו תמיד, השאלות התחילו אחרי שאכלתי נבלות וטרפות, בר מנה. אז אמר לו רבי חיים הלוי, שימו לב מה אמר לו, אמר לו, אין לך שאלות, יש לך תשובות, התשובות לא עונים תשובות. מה הפירוש אמר לו? כל יהודי יש לו מצפון, דיברנו כמה פעמים על הנושא של מצפון, לכל יהודי, מה שלא יהיה יש מצפון, במיוחד מי שהיה פעם דתי, מי שהיה פעם בישיבה, גם אם היום הוא עובר עבירות, אבל הוא לא יעשה את זה ככה בכיף. אמרתי לכם שפעם אמר לנו הראש ישיבה, אני לא דואג עליכם. אני יודע שגם שלא תהיו בישיבה, ובר מינן גם אם תיפלו, אתם לא תוכלו לעשות עבירות בכיף. למה? יש לך מצפון, המצפון לא נותן לך. מצפון של יהודי. אז הוא אומר, מה עושה המצפון? הוא מייצר דבר, יש לי בעיות באמונה, אני לא מבין, יש לי שאלות, יש לי כן, להשקיט את המצפון. זה לא שאלות, זה תשובות. שימו לב, הבן הרשע אומר, והיה כי יאמרו בנכם, איך כתוב בתורה? והיה כי יאמרו אליכם בנכם, ומה הוא אומר? איך הוא קורא למצוות? מה העבודה הזו לכם? מה זה העבודה? מה אתה צריך את כל השיגעון הזה? מה קורה? איך קורה? איך הנוסח? מה אתם עושים פה? מה? זה התרסה. כי יאמרו. מה זה יאמרו? זה לא שאלה. בבן החכם כתוב, והיה כי ישאלך בנך מחר לאמור. הילד הזה באמת רוצה לדעת, הוא לא יודע. וגם בבן התם, כך כתוב, כי ישאלך. הלשון הוא שאלה. על שאלות, אתה צריך לענות תשובות. גם אם זה ייקח עד אור הבוקר, ללכת לברר את הדברים ביסודיות, לענות ולענות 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 ולענות, מה שאתה יודע, מה שאתה לא יודע, אתה יכול להגיד אני לא יודע. אז הבנו טוב את ההבדל, רבותיי, הבנו את ההבדל בין הבן החכם לבן הרשע, ההבדל הוא ברור. אבל מה התשובה? שאלנו שאלה, הבן החכם שואל, מה העדות החוקים והמשפטים? ראינו עכשיו בפסוק, מה הקשר אפיקומן? אז ראיתי שמבארים באמת המשך על מה שאמרתי מקודם, ממש כפתור ופרח. הבן החכם שואל שאלה כזו, אוקיי, סיפרת לי יציאת מצרים, אמרת לי שיש עניין של יציאת מצרים, עבדים היינו לפרעה במצרים, אבל למה אני צריך את כל הבלגן הזה של ליל הסדר? זה סדר, אבל זה הרבה טרחה, מצה, קערת ליל הסדר, חרוסת, מרור, דרך שאלה ותשובה, אוקיי, נשב לאכול ארוחה, כמו בליל שבת, נעשה שולחן עורך, נספר ביציאת מצרים, נצא ידי חובה, מה אני צריך לעשות את הכל בצורה כזו יותר מקשה? אומרים לו, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. מה ההלכה הזו אומרת?
ההלכה הזו אומרת, אל תאכל כלום אחרי אפיקומן, מדוע? כדי שתחוש את הטעם, תרגיש את הטעם של המצה, של ליל הסדר, יכניס לך טעם בתוכך. זה לא רק מידע שמעת איזה תוכנית, ועברת הלאה ליום הבא, אלא שהליל הסדר יכניס לנו משהו בתוך הגוף, בתוך הנשמה, מוריי ורבותיי. אז אומרים לו, לכן אנחנו עושים את כל בצורה כזו, כדי שנחוש, לכן זה בדרך, כמו שאמרנו, בדרך שאלה ותשובה, בדרך של חוויה. מדוע? כדי שנחוש כדי שנחוש את הליל הסדר. לכן זה בדרך שאלה ותשובה, ולכן הם מסמנים על המצה, ומביאים את המרור, ומביאים קערת ליל הסדר, ולוקחים אותה, שימו לב איך עושים את הסדר, זה לא פשוט. כאן תיקח את הרגדה, כאן תיקח את הקערה, כאן תשים את הקערה. מדוע? הכל כדי שתחווה, תהיה חלק מהחוויה, תהיה חלק מהעניין. אז זה התשובה לבן החכם. הם מפתירים אחר הפסח וכמובן. אתה שואל למה באמת אנחנו כל כך מתאמצים? כדי שזה יישאר בנו. חוויה, בן אדם לא שוכח. כן, נסעתם ודאי לטיולים, כן? או היה לכם דברים של חוויות בחיים, כן? אני האמת יכול לכתוב ספר על כל נסיעה שאני נוסע. הבניאס, הנה, גם אני הייתי בבניאס לפני חודש, יכול לכתוב את זה גם, איזה יופי הבניאס, איזה חוויה. אמרתי אשתי עכשיו, אולי בוא לא נדבר, רק נשב, ונסתכל על המפל ונשמע אותו, זהו. עכשיו חצי שעה, היינו בבניאס, כן, ברוך השם. נסענו במיוחד לשם, היינו אמרתי לה, לא צריך להספיק הרבה ביום אחד. אתה יודע, יש אנשים נוסעים לטיול, זה עוד מתכון לטיול. יש אנשים נוסעים לטיול, ואז עושים רשימה של הספקים. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח'. לא. זה צריך הרבה. שם מקום אחד, שב בו כמה שעות, תכניס, תחווה. אתה הולך, רץ ממקום למקום, מה אתה זוכר מהיום הזה? מה אתה זוכר מאותו יום? זה בדיוק מה שאני אומר לכם, תחווה, שהנשמה שלך תחווה. אתה הולך למקום אחד, אם לא, מה אצלך מהיום הזה, מה אתה זוכר? הייתי בלחץ להספיק, נסעתי ונתקעתי בפקקים, מכאן לכאן, לא יצא כלום. אני הולך למקום אחד, אתה חווה, שומע את הבריאה, שומע את הציפורים, רואה את העלים, רואה את הזרימה, ברוך השם גם לא היה הרבה אנשים אותו יום, זה היה בערב ראש חודש אדר, אז לא היה הרבה אנשים, ברוך השם, והחוויה נכנסה, שמעת כמה שעות המים, הראש נקי, ברוך השם, סייעתא דשמיא. אז זה החוויה הזאת צריכה לאשר לנו ליל הסדר. ליל הסדר זה עניין של חוויה. חוויות בן אדם לא שוכח, מספרים בן אדם שוכח, כי מספרים זה מידע, אינפורמציה. אינפורמציה בן אדם שוכח, גם אני לא פעם שואל את עצמי, איפה גר זה? אוי, שכחתי איפה זה. גר, אנחנו לא זקנים, כן? אבל בן אדם שוכח. אבל חוויות זה דבר שנכנס בנפש, ואנחנו צריכים לבוא לליל הסדר ולדעת איך עושים את החוויה, שהילדים לא ישכחו. איך כתוב בתורה? כתוב בפרשת בו, עם זין מסיים, פרעה אומר לעם ישראל, מי ומי ההולכים? הוא כבר מסכים לשלוח אותם, תחילת פרשת בו, דיברנו על זה אולי. מי ומי ההולכים? אומר המדרש, פרעה אומר להם, עתידים אתם לומר, מי יעלה בהר השם? מי יקום במקום קודשו? מי? כמה אלוהים? כמו שאמר אחד מהפוליטיקאים, כמה אנשים לומדים? כמה אלוהים? 2, 3, 4, 5, מי ומי? תלכו הגברים, לכו נא הגברים. אומר לו משה רבנו, מה פתאום? בנערינו וזקנינו נלך, איך הוא אומר לו? כי חג השם לנו. אצלנו החינוך זה כולם, וזה מתחיל מגיל צעיר, אבל אם אתה רוצה להצליח עם הילדים, איך? חג, תעשה להם חג, תעשה להם את זה שמח, תעשה להם את זה נעים, תעשה להם חוויה. אתה חושב שאנחנו לא מתמודדים עם הילדים שלנו היום? כאן בבתים שלנו לא פשוט. אין, לכולם יש יצר הרע, לכולם יש אינטרנט היום. לכולם, כולנו בבתים מתמודדים. אתה רוצה שישארו בדרך התורה. יש לי בת עכשיו בגיל 14, יש לי את הניסיונות. איך אני אומר לה? אני יכול להנחית, אבל לא מנחית, זה לא ילך. אני אמרתי גם לאשתי, אם תנחיתי, אז כל עוד שהיא פה בבית, אז זה יהיה. ביום אחר, תהיה לך הפתעות, לפעמים רואים הפתעות. אתה רוצה שאם תלך בדרך, את צריכה לגרום שיהיה לה נחמד וטוב ושמח באמונה ובמצוות. כי חג להשם לנו, בנערינו וזקנינו נלך, כי חג להשם לנו, וזה בליל הסדר, אתה צריך לדאוג שזה יהיה חג,
אתה לא יכול לתת יריות, זה לא הולך ככה. אז אתה חושב על הדברים ויודע איך להעביר את החג השם לנו, ולהעביר אותו בצורה של חוויה, ואז אתה יוצא בסיפור יציאת מצרים, ואז בורא עולם שומע את כל מה שאתה מבקש, זמן של בקשות, ובעזרת השם מלא השם כל משעות ליבנו לטובה, וקימץ אתנו מארץ מצרים, יראינו נפלאות, בגאולה כללית ובגאולה פרטית, וכן ירצון ונאמר אמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפי כך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל